לעשות משהו ועכשיו, לפני שיהיה מאוחר מדי. ליאור, היא סכנה. היא מסכנת את כולנו. היא מסכנת את הנחשול. אנחנו לא נשאר אדישים כשמישהו תוקע לנו סכין בגב. ליאור היא בוגדת. צריך להשתיק אותה אחת ולתמיד. צריך להשמיד את כל הבוגדים. צריך לחסל את כל מי שרוצה לתקוע לנו סכין בגב. דנינו, אני מנהל אותך ואת לירון יכולת ההשתקה שלנו. בסדר, תשב את זה לנו. רק תצאו החוצה. אנחנו נחכה לעד שהיא תגיע. תלך. הנה היא באה. נינו, מה? יהיה בסדר. בטוח? היא בסך הכל בחורה. תקרא את המסר. לא צוחקים איתה פה. הוא תמיד אומר, ליאנה צורק איתך פה. ליאור, אני יכול לדבר איתך רגע? אנחנו אמרנו כבר כל מה שהיה לנו להגיד. נטע לחזור זה, תעזוב אותי. תפסיקי לכתוב מה שאת כותבת נגד הנחשול, זה סתם עושה בעיות! בעיות? אני עושה בעיות? הנחשול עושה בעיות! ליאור, אנחנו רוצים שתהיי איתנו ולא נגדנו! תשכח מזה, אני כבר פרשתי! זה לא משחק, אנשים כאן נפגעים מזה! אז מה? אז יש כמה אנשים שנפגעים מזה, זה לטובת הכלל, את לא מבינה? את נמאס כבר! אז יש כמה אנשים שנפגעים מזה? תגיד, אתה שומע מה שאתה מדבר? ליאור, זו השיטה החדשה, תראי שהיא תצליח! די! תעזוב, זה לא נורמלי! אתה מכאיב לי! תפסיקי לכתוב את המאמרים ותסתמי את הפה שלך בקשר לנחשול! אני אכתוב ואני אגיד כל מה שאני רוצה! ולא אתה ולא אתכם מאחרים תמיד שלך לא תצליחו לעצור בעדי! מה מצחיק, ימן. ליאור, אני מצטער. אני לא יודע מה קרה לי, אני מצטער. סליחה שאני מפריע, תגיד איפה כולם? הספירה. מה רוזן, אני רציתי לדבר עם ליאור. ביקשתי מכולם שיצאו החוצה. קרא להם בכיתה. מה רוזן, אנחנו צריכים לדבר. באיזה עניין? בעניין נחשול. מה קרה? יש לי משהו מאוד חשוב לומר לכם בעניין הנחשול. היום אחר הצהריים תתקיים אספה לחברי הנחשול בלבד. הנחשול הוא לא רק ניסוי בכיתה, הוא הרבה יותר גדול מזה. בכל הארץ, בעשרות בתי ספר, מורים כמוני אוספים ומגייסים גדודי נוער על מנת שילמדו את החברה שלנו כיצד להשתפר ולשפר את החברה על ידי משמעת, קהילה, פעולה וגאווה. אמרו למה הצלחנו להגיע בשבועיים, וזה בבית הספר שלנו. אם הצלחנו להגיע להישגים אלו כאן, תחשבו מה נוכל לעשות בכל הארץ, במפעלים, באוניברסיטאות, בכלל בכל המוסדות. מה רוזן, אתה הבטחת לי אני לא מאמין לך! שב. אני לא... ירון, אמרתי שב. עד היום הכרתם אותי. אני הייתי בשבילכם הנחשול. אבל הנחשול היא תנועה לאומית. ואני גאה לומר לכם שלנחשול שלנו יש גם מנהיג לאומי. היום אחר הצהריים באולם הכנסים תתגלה בפנינו אישיות פוליטית חשובה. האיש שאחראי לתנועת הנחשול בכל רחבי המדינה. הוא יופיע ויכריז על הקמת הנחשול בכל רחבי הארץ. מה רוזן, אתה אמרת שאני לא מאמין לך! גם את ליאור! מה אתה עושה? אל תיגע! תראו לה גם שניהם! מה אתה עושה? אני רוצה שכל אחד ואחת מהתלמידים בכיתה הזאת יופיע וישתתף באספה. כל אחד ואחת מהתלמידים בכיתה הזאת אחראי בהשתתפות שיא באספה. כולם, תלבשו חולצות שחורות ותביאו כרוזים וסמלים לכולם! מה רוזן? אנחנו נעשה את זה. טוב מאוד. יותם, תוודא באופן אישי שרק חברים נאמנים לנחשול ירשו להיכנס לאולם. כוח על ידי משמעת, כוח על ידי קהילה, כוח על ידי פעולה, כוח על